נוער מעלה אדומים ממשיך ופועל גם לאחר פתיחת שנת הלימודים במגוון תחומים של עשייה. שבד הקר של תנועת הצופים ערך טקס השבעה מרגש עם מפקד אש לעיני הורים וחניכים. זה לא שאני לבד, אין אף אחד. גם במועדון המוזיקה לא שקט ובכל המועד סוכות העלו הלהקות מופעים בבית הנוער. גם הנוער המתנדב יוצא לפעולה עם פרויקט אמן שתפס תאוצה. הנה כמה רגעים מתוך היריד בו נחשפו הצעירים לתחומי ההתנדבות השונים. נסיים עם קבוצת הנוער המתנדב של הטלוויזיה, שערכו בחירות דמוקרטיות ובהן בחרו את הנציג שלהם למועצת הנוער החדשה.